וזהו הרגע. היי הלחדה. זוהי השעה לבנות אלטרנטיבה. להתארגן סביב החזון שלנו, לא שלהם. לא רק להתנגד, אלא להגדיר מחדש מה זה ביטחון, מה זה שוויון ומהי דמוקרטיה. לדרוש מחדש בעלות על העתיד ועל החברה שלנו. הגיע הזמן שנאמר בגאווה כי המילה ביטחון אמורה להיות נרדפת לרווחה, לקידוש חיים ולחירות אמיתית לכל מי שחי על האדמה הזו. לשגשוג ולשגשוג ולעתיד טוב ומשותף לכולנו.